3. עוברים. גם היינו, גם השנה, גם כיפור. כתוב בספר שאחד, לא תלו בשיעה, אבל אחד כמעט מוכר לכאן מהשם. אז באלול, כתוב בספר יציר, כל חודש יש פה את האות שלו, כל חודש יש לו את השבט שלו, כל חודש יש פה את המעשה שלו, דיבור, ריח, ריח, כל חודש יש לו אלול, נתחיל באלול. כל עכשיו מהיום גם לעשות את ה... להשלים את העבודה שאני צריך לעשות בהם זה האות י' וזה השבט של גד וב-12 אותיות פשוטות וזה י' וזה מעשה אז הגרו אומר עכשיו למה זה מעשה? י' בדרך כלל זה לא... י' בדרך כלל זה מחשבות למה ש... גם גוד, אומרים שהם מוכרים חיילי גד בשדה הקרב בזה שהם חותכה בירה שומר, שהם חותכים את הראש והיד במסך כזאת זאת אומרת שכל הציקות של אלול לפני שגיד מודדים לראש השון או ליום הדין וליום הכיפורים הוא הייחוד בין המחשבה להם, זה נעשה בנשמע זאת אומרת זה הייחוד בין המחשבה להם למעשה יוד זה המחשבו, מעשה זה המעשה וגד בזמן שהוא לוחם הוא יודע להכיר את החולשה שיש שאין בטרה אצל הגויים שיש ניתוק בין המעשה למחשבה אז הוא יודע לחתור בדיוק באותו מקום אבל זה אומר שאנחנו צריכים לעבוד בתקופת האלו באיחוד של המעשה המחשבה מה זאת אומרת האיחוד בין המעשה המחשבה? אז הייתי בא בסיכרוסו שבעיקר יש שלוש מישורים אחד שצריך להיזהר מאוד שלא יהיה נתק בין מה שאנחנו מדברים ואיך אנחנו, ההנהגה שלנו בכל יום נגיד אחד שאומר כל הזמן, מתארי, חסד ובזמן שמבקשים ממנו חסד, הוא לא עושה חסד זה מביא המון המון גזרות והמון גיל זאת אומרת, זה הנתק אחד הרבה הרבה אפשר לגייס עבור זכותנו כל מיני מושגים של תארי אבל בזמן שהמושגים האלו מחייבים אותנו, פתאום הם יותר חלשים. וזה הדבר הראשון שצריך לתקן בתקופות האלו, שיהיה התאמה מוחלטת בין הדיבור, בין מה שאומרים, ומה שאנחנו חושבים באמת, ואיך זה מחייב אותנו. זה ההבדל בין הצדיק והראשו. הצדיק, מה שהוא מבין, מחייב. הרשע מה שמבין לי יפה, אבל לא מחיים. כמה, מה שאני, אם באמת מה שאנחנו מבינים היו מחיימים אותנו, אז היינו לומדים כל יום, 20 שעות כל יום, ולא היו, היו יום ולילה, והיו משה רבנו. כל אחד, זה הבעיה של החיים. הניתוק בין מה שאנחנו באמת מבינים, איך אנחנו חיים. אז זה הציכון הראשון. הציכון הראשון זה האיחוד בין המחשבה ולמעשה. השני, וזה ברוך השם פחות מצוי אצלנו, אבל יכול גם, זה יכול גם להימצא. פעם אחד היה לי חבר שהיה למד במיר, ונכנס בישיבה, נכנס במסמידרש, שתי, אחד פרופסור גדול שלי, חבר שלי, והשני דוקטור גדול שלי, הוא נפטר, הוא היה צדיק, אתה מתחוך אותו. והשתי אברכי אחור, הם אומרים, הוא, זה פרופסור פרודי, וזה דוקטור פרודי. אנשים חשובים, והשני אומרים, ואנחנו גונש. החבר שלו, הקראתי קשה לו, והוא היה יכול להיות פרופסור גדול, והוא ויתר על הכל ללמוד את העיר. אמרתי, זה הייחוד השני. הייחוד, איש לפי מעל אלו. ואני בטוח שהאברכים האלו ודאי יגידו להם ילדים שלהם, תראה, זה הכי חשוב, תגיד בוא, זה הכי חשוב. אני בטוח שהם יעשו את זה. אבל מצד שני, הם מושפעים מאווירה חברתית של פרופסור, וזה יכול להיות גם הפוך. עולם, שישי, וחשוב, חשוב. אין חשיבות כלפי השם, חשיבות רק תהילו עיר השמיים. זאת אומרת, כתוב במיליון לו, איש לפי מעל אלוהים, דברים נוראים, שמודדים אדם לפי מה שהוא מעלם, לפי מה כמו הוא מוכן להתבטל כלפי מה שהוא מעלם. עד כדי כך שרבי יהודה כותב בלשון הזהב שלו, שאחד שיודע שזה פוסקים, יודע את הכל. אבל הוא לא אומר, הוא רואה עוד פעם תחור, נו. אבל הוא רואה אחד חשוב, פוליטיקאי, עשיר. זה לא...
ואומר, אתה נותן לו איזה עילום? והשני לא יודע שום דבר, ככה הוא כותב, בוא בארץ. הוא רואה איזה תנתחוכות, הוא מתלהב, הוא הולך, מנשק לו את היד. והוא רואה איזה עשירות, הוא עובדי פוליטיקה, והוא לא חשוב. אומר רבי נימן, הוא לא אומר שהשני יותר צדיק מהראשון, זה פשוט. אומר, השני הרבה יותר קרוב לתרא, הרבה יותר תלמיד חוכם כמעט. אומר, קרוב לתרא, אבל אני מפרש, הרבה יותר תלמיד חוכם מהראשון. בגלל שאיש לפי נעלה לו. ההבנה זה לא הבנה רק שכלית, ההבנה זה כמה אני מוכן להכחיב בשביל הדבר, כמה אני מוכן לתת בחיים. היסוד הזה גם מתרס הרבה קושות. איך מי שנותן כסף, אומרים שמי שנותן כסף הוא יישב החזוני של החוץ חיים, התור הגבירים, אז כולם מקשיב, זה עודש, אחד שלא למד, הוא יישב עם החוץ חיים, הוא יישב עם הבכת שמואל, הוא יישב עם החם חיים, מה הוא יעשה שם? זה משמם, הוא לא יודע שום דבר, עד שהוא יודע את הכל. מי שמוכן לתת כסף, ההבנה, החפצה של ההבנה, זה לא רק מינוס טיימס, זה חוכמה. מי שמוכן להקריב, להעלה לתרא, תניקה שהוא נותן כסף, גם זה גם מתארס להם לנשים. נשים במכה איזוכו, כמו אומרת, משמע של חפצה של עולם הבא זה רק תרא. אז אומרים, איך הנשים יש להם תרא? איך יש להם עולם הבא? אז אומרים, בזה שהם מחלקים מבעלים, מביאים את ילדים, אז זה עוד מיזור, זה לא יותר את הכושה, זה לא תרא. זה תרא. אחד שמוכן להקריב, אישה שמוכן להקריב את החיים בשביל תרא, זה הבנת תרא. זה לא רק, זה חפצה של הבנה. וזה זה, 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 זה מה שנשאר בעולם ההוא. עד כדי כך שאחרי המובס, אחרי 120, אנשים שלמדו, מגיעים שם למעלה, אומרים מה? לא מכירים אתכם. לא מכירים, מה לא מכירים? לא מכירים. מה? למדתי כל החיים? לא, בסדר, אבל פה אין לך מקום. למה? בגלל שלא התחלת שום דבר. למדת, למה לא? יש ככה מילה בערבית. למה לא? למה לא? למה לא ללמוד? לא ללמוד? בסדר, ככה החיים עשה שאני צריך ללמוד. אז החיים עשה שאני צריך ללמוד, אני לומד. אבל זה לא קניין התאר. קניין התאר זה רק איש לפי מעלה לו, מי שמתבטל, מתפקחים, לא ייתן, נותן את החיים. וזה הייחוד השני של הימים האלו, לייחד את מה שהאילון, לייחד את האשקופו עם הרגשות. באמת, האשקופו שלנו שסתויר זה עיקר שהחיים התאר. שאין עוד מלבד אוהב, אז איך יכול להשתפל כל מיני מושגים של פוליטיקה, כל מיני מושגים של חברה, איך אפשר להשתפל בכל מיני מושגים שהם לא שייכים לאמץ, לנצח. זה התיקון השני. השישי, גם כתוב שצריך האיחוד בין החיים, בין המעשה למחשוב, זה איך לחיות את הגוף. זה דרגה גדולה של הצדיק שהגוף צריך להיות משועבד לשכל. זאת אומרת, הצדיק הוא אוכל, התאוות שלו מתחילים להתעורר עם זה מזה. לאכול כזה, לאכול כזה לא מעניין אותו. זה שבס, הוא לא הוכיח את עצמו לתת. זה שבס, כל הגוף שלו, התאוות מגיע. למה? בגלל שזה שבס, בגלל שיש פה משמעות לגוף. אז זה, וזה הפשט בדוי, בגרור, שכותב שהעיקר זה לכתוב את הלוחות השניות, היוד זה העתיד, מעשה זה לעשות מעשה, לקבל בחזרה את ה... זה כל התקנה שלנו, של בינו עד יום כיפור. ההבדל בין הלוחות הראשונות והשניות של הלוחות הראשונות היו שהשם גם דיבר, וגם הדבר שלו חל על ידי אבן ספיר, שהוא גם נתן. הלוחות השניות, אז השם אמר למשה, פסול לך הלוחות, תיקר איזה אבן על הרצפה, אפילו את המידה שלנו שהיה אבן מיוחד, אבל הפשטות הוא לקה איזה אבן, חתרו את זה, והוא הביא את זה, והשם, אז מה אכפת לנו, מה הבסיס, איפה שהשם ידע, העיקר זה גילות. אז ההבדל שבלוחות הראשונות, השם נתן גם את האמץ, וגם את הכלים האלוקים, הכלים הרוחניים כדי להבין את האמץ. לא רק את האמץ, אלא גם את הכלים כדי להביא את האמץ. הכלים האלוקים כדי להביא את האמץ. השבירת הלוחות זה אומר שעכשיו הגילוי אותו גילוי. אבל מה מבינים? כל אחד מבין עם שכל שלו, שכל של אנוש. אין שום חילוק ממשי בין שכל של יהודי ושל גוי. לא אותו שכל אחד, אבל זה שתיים לכל. זאת אומרת, עכשיו, התורה, הקבלת התורה תלוי בתשוקה לתורה.
אתה רוצה קצת תגל, תקבל קצת תגל, אתה רוצה חצי, התשוקה שאתה היא בינונית, אז אתה תקבל, תקבל תגל בינונית. התשוקה שאתה היא מאוד מאוד, תקבל מאוד מאוד. התשוקה שאתה היא אינסופית כמו רבי עקיבא, אז תקבל הבנת התורה יותר מהראשון, מהלוחות הראשון. זה היסוד, הסוד, שהוא הבין דברים שמשה רבנו לא הבין. כתוב על דבר מילה, תודה רבי. זאת אומרת, יש פה, הציקות של אלול, זה להתמודד עם התשוקה לאמס. תשוקה לאמס זה לא רק כמה אני לומד, כמה אני משקיע, כמה אני שטייגן, כמה אני... זה למה אני לומד. עד כמה אני מעוניין להידבק לקדוש ברוך הוא לאמס, להעמיד תושתנו. וזה מביא את ההתמודדות לראש השון הולכות. אבל לפני ראש השון ולפיום פיתרו, השלוש תיקונים האלו הם עיקרים. כדי להתמודד מול, לייצב מול הקדוש ברוך הוא. הניסיון השני ראש השונה. אז כמו שאומר, יש קושי הגדולה, קושי הגדולה ליום הדין. כל היום זה יום הדין, זה יום מודיעת האדום. זה יום שמחליחים את המלך, מה הקשר בין הדברים. וזה יום הדין נורא והיום, כמו שאמרנו בתפילות. מי יחיה, מי ימות, כמה כסף, כמה מחלות, כמה דברים נוראים. השם דן כל אחד ואחד. ואנחנו מה עושים? אוכלים את המוח עם דבש, כמעט לא מבקשים תשובה, כל מה שכתוב זה אוכל לחיים, כותבים את זה על החיים. זה הגאונים שמו את זה, בעיקר אני לא היה כתוב על שבת תפילה. וכל היום אומרים מלך. זה קצת נגד השכל. בוא נגיד שמחר, באמת, באמת מחר, יש לי פגישה עם שופט בשר ודם, שהוא יחליט לחתוך או לא לחתוך את הראש של הילדים שלנו, באמת. ויש לי פגישה עם השופט. מה הייתי עושה? מה היינו עושים? מה היינו עושים? מתחננים, מתחננים לחיים? לא, כמו שלא מתחננים לחיים. כתוב שאפילו יש כאשר שאסור להתחנן לחיים. כתוב על דעות לא מבקשים שום דבר ראש. מה קורה השם מלך? וכתוב שמופתר לו של עשה לו נס. אז זה מופתר לו של עשה לו נס. אסור לסמוך על הנס. ויום הדין ממשיך עד יום כיפור, אנחנו נמצאים בזה. גם היום הוא אומר, גם היום השם דמתה. ראש השנה לא עבר. תראה, זה דבר אחד לא שם עד יום כיפור. אז מה אפשר בזה? אז כתוב במדרש, בזמן שכתוב ברוך הוא רצה לברוא את האדם, הוא הזמין את המלאכים, וכמה מלאכים אמרו, בורת, אלי בורי, בורת, בורת. ובאמצע ליקוע הוא אומר למה אתם מתווכחים כבר אני כבר בראתי את האדם בתור הליקוע בראתי את האדם כמו שנעשה את האדם מצרבנו על פתיחה נעשה לה נעשות בו נעשה כבר מה אפשר לזה השם מזמין ליקוע האם כדאי לראות אדם כדאי לראות או באמצע ליקוע הוא בראה את האדם מה אפשר לזה כמו שאני אומר כדאי לראות ביטוי בו יפידו שירה מרה ואי אחד ואתה עזבתי שם, אז תשבור פה לא משום דבר, אבל הפשט. הפשט הוא, ככה מרן מפרש, שהוויכוח הזה ממשיך עד היום. עד היום יש את הוויכוח הגיבורי הגיבורי. והוויכוח הזה לא נגמר. ומי יזיק אם כן יברא או לא יברא, זה אדם עצמו כל רגע ורגע. אדם לא מתירי, אדם לא תצדוקי, אדם מתחיל בעצמו לתת תירי. לא ראינו שום חיה שנותן חלק מהאוכל שלה למישהו אחר. אחד אומר לשונו, אחד מתבטל, אחד לא יסתה, אני רוצה נהיה למלך. אל יברא, לא ראינו אף פעם בהמה שאומר אין לך על החלטה. אז כל רגע ורגע כל אדם מצדיק את הבריאה שלו, בכל כמו שהרמב״ם אומר, כמו אמרו, שזה מצדיק כל הבריאה של כל העולם, כל היקום כולו. הוא שהוא מכין את העולם, וזה היסוד של רבי חייא. בגלל אם הקדוש ברוך הוא היה כבר מחליט עבורנו שהיה כדאי להיברא, אז לא היה בחייא. מישהו אחר כבר החליט עבורנו שכדאי להיברא, לא היה כדאי, לא היה שום בחייא. כל הבחייא מגיע מזה שזה לא, השם לא החליט. אם זה כדאי או לא כדאי. ומי יחליט שזה כדאי? כדאי כל אחד מאיתנו. אז זה הפשט. בראש השון, בראש השון לא. כל הזמנים האלה כדי לזכות בדין, לזכות בדין. יש, צריך, יש תנועה רוחנית שצריך לתת הכל את זה ולהגיד השם מה.
השם ברא אותנו עם יבורא ועם יבורא ועם יבורא ועם יבורא, הוא ברא אותנו עם הטוב והרע, הוא ברא אותנו עם האור והחושך. למה הוא עשה את זה? בגלל זה המקום הכבוד. כמו הכבוד, אין כבוד לקדוש ברוך הוא אם אין אפשרות לא לשמוע הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שמקשים מה זה שהמלאכים יודעים כמה זה כבוד, זה זוויינים של כבוד, זה לא כבוד, זה כבוד של מלכוס, זה כבוד של המלך של מלכוס. אבל הכבוד האמיתי בא רק למישהו שיכול לא לתת את הכבוד, לא לתת את הכבוד. אחד שמוכן לתת את הכבוד, זה לא כבוד, זה בושה. אז יש דין, יש בראש השונה, כל הראש השונה, ומה? ולהגיד, יש לומר, לחשוב, לכבוד באמת, שאני נבראתי, כל אחד נברא על ידי בורא ולידו, כל אחד נברא על ידי טובר. למה? כדי שהיא מלחמת, שהיא המלחמה הגדולה בין הטוב והרע, בין החושר האור. והאדם הוא המקום של המלחמה, המקום האמיתי, כל אחד מאיתנו הוא המקום האמיתי של המלחמה בזה, והכבוד הוא שהטוב ינצח את הרע לשם שמיים. אז אומרים השם מלך, זוכרים בתורה של מבטא של הסלונס, בגלל שזה כל תכניס הבריאה. אז אחד שמכניס עצמו בכל תכניס הבריאה, מובטא של הסלונס. זה לא הזמן להגיד, אין לי רע, אין לי טוב, יש לי טוב, יש לי רע, זה הזמן לומר שאני מקבל על עצמי את עצם הבריאה, עצם תכניס הבריאה, לגייס כל חייו כדי לנסות שהצד הטוב, הצד ברא שלי, ינצח את הצד הרע של אני בורא, כדי להביא קידוש השם. וזה הכוונה לזמן שאומרים מלך, ומי שעושה את זה מובטח שנעשה. מה זה הנס פה? זה הנס של הבריאה. וזה הפסד של השמחה. השמחה זה רק לכבות החיים. והנס הזה הוא החיים עצמם. אז יש פה שמחה לחיות כניברו שכל תכליתו. זה לא לומר אין לי טוב, אין לי רע, אין לי רע, אין לי טוב, אני בסדר, סליחה, סליחה, זה מה? אז מה? זה הזמן לומר, אני מקבל על עצמי מה שאני מבורא ואני בורא. ואני הכל מגייס לשם השם, לשם שמיים, ואני אומר השם בן. זאת אומרת, לשם שמיים. העבודה של לשם שמיים להתקדם את החיים הרוחניים שאנחנו חיים במדינים, במזגוי, לא כממילא, כמובן מאליו, אלא באמת היא מלחמה אמיתית של הצד הטוב נגד הצד הרע כדי להביא קידוש השם. ומי שעושה את זה, מובטח לו שנכתב לחיים. חיים זה לא רק חיים אמור, חיים זה לא יישר בהבנת תרק, לא יישר בכל דברים, זה כל מיני אופקים שנפתחים או נסגרים, אם לא, אם אין לנו לבוא. וזה אהבת השם האמיתי, מי שמקחים את החיים שלו כדי להביא קדושו שבגם מתרגם את הרע שלו, משתמש ביצרו כדי לשרת את הקדוש ברוך הוא, השם מלך, זה הוא מקיים בזאת אהבת השם. רק אז נכנסתי בכל הבתאים של השומר של הכיפור. שזה תהליך קשה מאוד, לפי מה שכתוב, קשה מאוד, שתשובו, כמו שידוע, השורש של המילה תשובה זה שין. שין זה האות לפני האחרון, בית זה האות השנייה, מה נשאר? א', ת', ת', כתוב במר"ן, זה שין בית, הוא כותב. שתשובה, היסוד של תשובה זה להחזיר, לשוב לאט, לשוב לעצמך, לא להגיד לך. איזה עצמך? זה המעשה של תשובה, לפי המעלה. המעשה של תשובה הוא לחזור, לשוב לאט, איזה אט. אז יש עבודה, אחת מהעבודות העיקריים יום כיפור, שגורים שתי סעירים, כידוע שאפילו זה לא מעקב גבל, אבל לכתחילה צריך להיות אותו גודל, אותו משקל, אותו צבע, אדומים, אותו כסף, הכל. שווים לחלוטין. עושים גורל, אחד יוצא חטאת לאשר, אחד יוצא אל עזאזל. במר"ן מפרש למה הם צריכים להיות דומים לחלוטין.
באחד חטאת להשם שוחטים אותו באדם נכנס לפני ולפנים בקודש הקודשים ולעזאזל אני אומר בחוץ, חוץ לירושלים בחוץ ואומר, זה המעשה של תשובה בעצם זה המעשה של תשובה של עצם שהעד הזה זה הפנימיוס זה המקום הרוחני שאף פעם לא בגד בקדוש ברוך הוא כל אחד ואחד אומר המר"ן יש איזה מקום מתוכנו שהוא נאמן לקדוש ברוך הוא זה הפשט של יום ראשון דנים צדיקים וביום שני בינונים זה לא הפשט כמו כולם זה בלילה כך בשני ימים דנים כולם אלא שביום ראשון דנים חוץ מי שצדיק גמור אז אין לו יום שני ביום ראשון דנים את בחינת צדיק שיש בכל אחד ביום שני דנים בחינת בינוני שיש בכל אחד יש צדיקים בורים שעיניים בחינת בינוני בסדר אבל ביום ראשון יש הבחינת צדיק זאת אומרת החלק בתוכנו שאף פעם לא בגד שאף פעם שנשאר נאמן לקדוש ברוך הוא לעולם עד אמר יש חלק בתוכנו שאף אחד יכול להגיד השוק זה גז כדי להגיד כמעט כל אחד לא מוכן לתת מכות לאבא שלו אפילו אם לא מיליארד דולר ואפילו אם לא הורגים אני לא מוכן אני מוכן עומד עם המוכן זאת אומרת, פה זה נאמנות לאיזה אתיקה, לאיזה מוסר, לאיזה טוב שהוא לא תלוי, לא תלוי שום דבר זה המקום של הצדיק אז התשובה זה רק להבין שכל הנשמה נברא ביום ראשון המלאכים נבראו ביום שני השטן הרע נברא ביום שני זאת אומרת שברמה שבה דרגה של הנשמה אין רע וכמה שגרוע מאוד ברע זה לא כל כך לעבור על הרע זה להזדהות לרע אחד שאומר שאני ככה אני אני לא יכול ללמוד או ככה אני כעס יש לי כעס אני כל מיני דברים זה אין כזה דבר כשהנשמה היא לפני הרע אין כזה נשמה שיש לה כעס אז להזדהות לרע זה להזדהות לקליפה זה להזדהות לרע שהוא שני ולא ראשון וכל המהלך של תשובה זה חטאת לשם ולעזאזל זה שתי תנועות הפוכות שאין אחד זה להזדהות עם הלפני ולפנים ולפנים עם הפנימיוס עם האמס, עם הנשמה, עם דבר שאף פעם לא בגד ולהגיד לכל האברויים לכל המידוסטראות לכל הרע לעזאזל, זה לא אני זה לא אני, עד כדי כך שאמרנו לומר הכל צפוי והרשות נתונה הכל צפוי עד כדי כך שהיה צפוי שאני אעשה את האברות ומה זה הרשות נתונה? הרשות להזדהות לעבירות או, לא, או להשתחרר מהן שזה הבחירה האמיתית אז כל העבודה של תשובה זה העבודה של להגדיר כמו מגלה להתחבר לחלק הפנימי שאף פעם לא בגד שהוא החלק הפנימי שהוא אמס ועל ידי האור הפנימי הזה לתאר כל השאר ואיך מתאר כל השאר בזה שכל השאר נשאר כל המידוס האורס, כל העבירות, זה לא אני, זה באמת מה זה השיגעות פה כתוב, אין אדם חוי ידע של נרדס בו של נרדס של רוח שטות זה שטות, שטות זה חיצונות, זה לא אני וזה רק יכול לעבור על ידי דיבור על ידי הדיבור וזה עבודה קשה מאוד הדיבור הוא שתיים, על פי שתי עינים יקום טובו הדיבור הוא משכפל את המציאות הדיבור יש לו כוח להוציא את הדם, להוציא את הנפש ממקום סגור בתור עצמו וזה נותן את הכוח, הבידוי נותן את הכוח לראות מה שאני חושב כלא עצמי הדיבור, הוידוי, זה הפשט היסוד של הוידוי, זה הפשט של הוידוי. הוידוי יכול לגרום שיש חרטה, שיש בושו, ויש קבלת לעתיד אמיתית, בגלל שהוידוי זה דיבור, והדיבור יכול לשבור את המעגל הסגור שאחד חי בתור עצמו באופן מוחלט שהוא חושב שהוא ככה אני. הדיבור יכול לשבור את הסגירה הזאת ולהביא את ההבנה שיש חלקים חלקים מההוויה שנראה את ההוויה של כל אחד ואחד שבאמת זה לא אני. זה
זה החיים שם את זה, וכל המעלה של תשובה זה זה, המעלה של תשובה זה, זה איך שוברים את זה, איך עושים, איך מגדירים את עצמנו עוד פעם, לפי האור, הראשית של האור האמיתית, ששום דבר לא קלקל אותו, ומזה לתאר כל השאר. ולגרום שכל השאר נחשב כמו קליפות, כמו משהו שהוא לא חלק באמת. וזה גם הפשט שיום כיפור זה גם יום קבלת התורה. הקבלה, התורה שיש לנו היום זה צמצום, זה התורה שבאה עד כמה של צמצום. הלוחות הראשונות תשמרו. נשאר שבר של הלוחות הראשונות, אבל הלוחות שנשארו זה יום שהוא ככה אומר רשי יוים, חתונת היוים של מתן תורה, שיש מושג שתורה שבאה מטהרה, תורה שבאה מרוחניות, זה לא אותו תורה, יש תורה שבאה מהבנה, שבאה מהשכל, בסדר, יפה מאוד, אבל אם זה לא משנה את המידס, אם זה לא פותר את הרוחניות, אם זה לא עושה דבק אותה כמו שבור, זה כמעט חיקוי של תורה. התורה צריך להיות תורה שבאה מרוחניות, תורה שבאה מתשוקה לקדוש ברוך הוא, תשוקה לאמץ, תשוקה להבין, גדול, להתחבר לקדוש ברוך הוא, שבאה ממקום שאני לבד, שאני לא לומד בשביל השוור, בשביל החברה, בשביל הלא יודע מה. שאני לא לומד בגלל שהחיים אמר לי, זה הבעיה. הבעיה זה איך לבחור עוד פעם, כמו אברהם אבינו, לבחור עוד פעם בתי. וזה כל יום, לבחור בתורה כל יום. לבחור מבחינת שאני לבד מול הקדוש ברוך הוא, ואני בוחר, ובחרת בחיים במובן, שאני בוחר מחדש חיבור לקדוש ברוך הוא. וזה מביא, אז יש פה מושגים של תורה שיכולים להגיד שאין שום סיכון למי שלא עושה את זה שלהם, אין שום סיכון. זה תורה, זה אמת, זה אור, התורה, זה הבנה שבא מהרוחניות. יש גם רוחניות שבא מהבנה, אבל בעיקר צריך את ההבנה שבא מהרוחניות. יש סיכוי פה, חס השם. אז בעזרת השם, שביום כיפור יתפור כמו לכל עם ישראל, באנגלו לכל עם ישראל. שבעזרת השם על ידי הרוחניות של הכהן, הרוחניות של המימון, על ידי השראת השכינה שאנחנו רוצים כל הכהן רק לשם דבר אחד, שיהיה פה מקום של קדושו, מקום של תורה, מקום של נחת רוח לבורנו, ושבעזרת השם יהיה פה ייצוג מפה גדולי תורה, תלמידי חכמים, ובעיקר שיהיה מקום כדי לאפשר לכל אחד מאיתנו לגדול, להתחבר, להידבק לבורא, ושזה התכלית היחידי של הכהן, אין תכניס אחר. תראה לי היחידי שהכהן יהיה מקום, לא רק מקום שלומדים טוב, לא מקום שישמיע צדורים, אלא מקום שכל אחד אחד יכול להתחבר לבוער ולהבין כאילו שהשם בא אלינו. בגלל זה פה מחמירים מאוד, לא לדבר אחד לשלום, לא פוליטיקה ולא דברים חולים, לא בגלל של עצמו, זה גם, אבל הייתה בגלל באופן רוחני, זה פוגם את הכל. אבל בעיקר, אנחנו רוצים מקום, אנחנו מצפים שיהיה פה מקום של רוחניות, ועל ידי כוח רוחניות יהיה גם מקום של עבודת התורה העליונה, שיהיה פה שטייגן הביצים, עבודת התורה באופן הכי מעלה שיכול, אבל שזה בא מרוחניות. בעזרת השם שיהיה לנו כפורת, שיהיה כפור לנו לכל המצוות, ושנזכה לנו באהבה.